ברוכים הבאים לשומרון. אנחנו בדרכנו כרגע לקבר יוסף לשכם. כל התחלות היהודיות מתחילות כאן. אברהם אבינו זה היהודי הראשון, ויבוא אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה. תסתכלו מהחלונות, לא, חלונות, תוכלו לראות את הר גריזים למעלה. שם יש את הר ברכה ואת השכונה השומרונית. אנחנו הגענו לכאן עם כולנו, ובראש הכניסה חברי כנסת חדשים, גם הליכוד וגם הבית היהודי, שהגיעו לכאן גם כדי להתפלל, וכולנו מתפללים להצלחתכם, כי הצלחתכם היא הצלחתה של ארץ ישראל. באנו להתפלל שבעזרת השם בקדנציה הזו נבנה יותר, נסלול יותר, שבקדנציה הזו בעזרת השם נזכה לחזור לכאן בצורה מלאה לקבר יוסף, להחזיר את נשמת יוסף חי לכאן, ולהניף את דגל ישראל מעל המקום המקודש הזה. אנחנו כולנו מאחלים לחברות וחברי הכנסת החדשים בהצלחה גדולה ביחד איתנו בבניין ארץ ישראל. אנחנו נמשיך ונפעל להחלת ריבונות מלאה על כל חלקי ארץ ישראל, וכשנחזור לכאן בגאון, לא רק באמצע הלילה, אלא בגאון לקבר יוסף ולשאר המקומות, ונבנה את ארצנו. אנחנו נמשיך לקדם, לחזק את ההתיישבות. נעשה הכל כדי להכיל את הריבונות ביהודה ושומרון. יחד נפעל כבר עם תחילת המושב לקדם ולהכיל את הריבונות ביהודה ושומרון. אנחנו חוזרים ומזכירים לעצמנו ביום הזה ובמקום הזה, קודם כל שיש לנו גבול מזרחי, גם ביטחוני, גם מדיני, שהוא נהר הירדן ובקעת הירדן, שהיא בעצם המעטפת לכל המקומות, לכל המקומות ביהודה ושומרון, שההיסטוריה שלהם הולכת יותר מ-3,000 שנה, ואין כמו קבר יוסף בשביל לציין את החיבור הזה. אני נרגש להיות כאן בקבר יוסף ערב ההשבעה לכנסת, ובאנו לכאן באמת להתפלל שיוסף הצדיק יליץ טוב בעדנו, שנזכה להכיל את הריבונות בכל שטחי ארץ ישראל. אני באופן אישי נרגשת להיות פה הערב. אנחנו מתפללים ליום שבו אנחנו נזכה להגיע לכאן, להיות חלק מהמקום הזה באמת ובתמים. אנחנו מתפללים באמת לריבונות גם במקום הזה. אל ינום שומרך, אל ינום ולא ישן שומר ישראל.